פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. רבי חיים יעקב הוא יהודי מלא וגדוש בתורה ובחוכמה. כשנפגשנו השבוע, הוא סיפר לי את הסיפור הבא. לפני שנים, כך סיפר לי, הייתי לומד בבית כנסת בשכונת אחווה בירושלים. בבית הכנסת הזה התפללו לאורך השנים הרבה מאוד מגדולי ישראל, וגם אחרי שהם נפטרו, השם שלהם נותר חרוט על כיסאות בית הכנסת. אחד המתפללים היותר מפורסמים שהתפללו בו, היה הגאון רבי זלמן סורוצקין, זכר צדיק לברכה, שעלה לישראל ב-1940, הקים את ועד הישיבות, והיה גם ראש מועצת גדולי התורה. באחד הימים סיפר לי רבי חיים, הבחנתי ביהודי לא צעיר בכלל שנכנס לבית הכנסת לפני תפילת מנחה. הוא היה לבוש מכנסי עבודה וחולצה כחולה, ועל הראש כובע בצבע חקי. בקיצור, לא הדמות הקלאסית של הלומדים בבית הכנסת. כשהתפילה הסתיימה, לא הלכתי הביתה. נשארתי בבית הכנסת כי הייתי סקרן לדעת מה מחפש קיבוצניק בבית כנסת בשכונת גאולה בירושלים. כשכולם עזבו, האיש הסתובב בין הכיסאות ובחן את השמות שכתובים עליהם. כשהוא הגיע לכיסא של רבי זלמן סורוצקין, זכר צדיק לברכה, הוא קרא לפתע על הברכיים והחל לבכות בכי תמרורים. סלח לי רבי זלמן, הוא צעק, סלח לי, כך הוא בכה. צדקת רבי זלמן, הוא אמר, אני זה שטעיתי. וכך הוא חזר על הדברים בבכי גדול במשך כמה דקות, עד שנרגע. כשהאיש קם על רגליו, ניגשתי אליו יחד עם החברותה שלי, והגשנו לו כוס מים. אפשר לעזור? שאלנו אותו. אתה נראה מאוד נסער. לעזור, הוא אמר? לי לעזור? הלוואי והייתם יכולים. לי כבר אף אחד לא יכול לעזור. בשבילי, הוא אמר, כבר מאוחר מדי. ואז האיש התיישב על הכיסא של רבי זלמן וסיפר לנו את הסיפור שלו. אתם, הוא אמר, אברכים צעירים, כשאני הייתי בגילכם, הייתי מתפלל פה בבית הכנסת. הייתי בחור חרדי שהושפע מהאידיאלים שנשבו כאן בעשורים הראשונים של המאה ה-20. באותם ימים עוד הייתי לבוש כמוכם, אבל בתוכי כבר הייתי מנותק לגמרי מתורה ומצוות. זה היה בעיצומה של השמדת יהודי אירופה. ולמרות שכל גדולי ישראל שהתפללו כאן, התפללו על קדושי השואה, רבי זלמן היה שונה. כל יום הוא היה בוכה בתפילת 18 עליהם, בזעקות שבר מחרידות שזעזעו את בית הכנסת. בתור בחור צעיר, סיפר האיש, לא הייתי יכול לשאת זאת. הבכיות שלו זעזעו אותי וגרמו לי לבלבול גדול וגם לכעס. ואז, באחד הימים ניגשתי אליו אחרי התפילה. תגיד, כבוד הרב, שאלתי אותו בעזות פנים, למה אתה בוכה בצעקות כאלה? למה רק אתה בוכה כך? הרי יש פה עוד צדיקים וחכמים שמתפללים על מיליוני היהודים שנרצחים כעת, אבל בשונה ממך, הם לא בוכים בצורה כזאת. מה, אתה יותר צדיק מהם? אולי, כבוד הרב, אולי תבכה קצת יותר בשקט. הרב לא כעס. הוא הביט בי באהבה גדולה, וכך הוא אמר. אני לא בוכה על מיליוני יהודים, הוא אמר לי. אני בוכה על יהודי אחד. אני בוכה על כל יהודי ויהודי מהמיליונים האלה, כאילו הוא היה הבן היחיד שלי. תחשוב רגע, אמר לו הרב, אם היה לך בן יחיד, והוא היה חס וחלילה מת, איך היית בוכה עליו? בשקט. לכן אני בוכה בקול, כי אני מרגיש שכל יהודי מקדושי השואה הוא הבן היחיד שלי. לכן אני בוכה בקול. אני, סיפר האיש, לעגתי לו. באותם ימים כבר הייתי מנותק לגמרי מהתורה והמצוות, כי ראיתי בה משהו מיושן שעבד עליו הכלח, ולכן במקום לכבד אותו על הרגישות שלו, צחקתי עליו. רוצה לבכות? שיבכה, ככה חשבתי לעצמי, אבל לפחות בצורה קצת יותר תרבותית. מאז עברו שנים, סיפר הקיבוצניק, רבי זלמן נפטר, אני התחתנתי ונולד לנו בן יחיד, אבל במהלך מלחמת שלום הגליל, הוא סיפר, הוא נפל בלבנון והבית שלהם נחרב. אתמול, שנה אחרי, נערך טקס למשפחות השכולות, וגם אותנו הזמינו. כשהגעתי לשם, סיפר האיש לרבי חיים, ישבתי קפוא, עד אותו רגע כבשתי את כל הצער הנורא שבתוכי. מאז שהוא נפל, הפכתי לאדם מכונס ושתקן, אבל בתוכי בער כאב שאי אפשר לתאר. אלא שאז, באותו כינוס, נזכרתי לפתע בדברים של רבי זלמן. אם היה לך בן יחיד שנפטר, היית בוכה עליו? ואז הוא סיפר,
התפרקתי לחתיכות, התחלתי לבכות בזעקות שבר, ולא היה אכפת לי מאף אחד, אפילו אשתי לא הבינה מה קרה לי. כשהגענו הביתה, הודעתי לאשתי שמחר אני נוסע לסידורים בירושלים. החלטתי לבוא לכאן לבית הכנסת שהייתי מתפלל בו, כדי לבקש סליחה מרבי זלמן, כדי להגיד לו עד כמה אני מעריץ אותו, כדי לומר לו שהיום אני יודע איך בוכים על בן יחיד שנפטר, שהיום אני נדהם איך הוא היה מסוגל לבכות על כל יהודי כאילו שהוא בנו היחיד, למרות שלא הכיר אותו. לכן בכיתי מול הכיסא שלו, לכן השקתי את הכיסא. למה? כי החיים לימדו אותי עד כמה רבי זלמן צדק. כשרבי חיים יעקב חברים סיפר את הסיפור המצמרר, שתקתי ושאלתי את עצמי, מה באמת גרם לרבי זלמן לבכות בעוצמה כזאת? מאיפה הוא שאב את הרגשת הקרבה ליהודים שהוא בכלל לא הכיר? והתשובה לכך מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת במדבר, הפרשה נפתחת בפסוק, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות כל זכר לגולגלותם. על הסיבה לציווי למנות את ישראל, כותב רש"י את המילים הבאות. מתוך חיבתן לפניו, מונה אותם כל שעה. כשיצאו ממצרים, מנען. כשנפלו בעגל, מנען. לידה מניין הנותרים. כשבא להשרות שכינתו עליהם, מנען. וכאן חברים עולות כמה שאלות. א', מדוע בגלל שהקדוש ברוך הוא מחבב את עם ישראל ומונה אותם? וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע את המספר שלהם? האם הקדוש ברוך הוא לא יכול לגלות את חיבתו לעם ישראל בדרך אחרת? וחוץ מזה, מה מיוחד כל כך ביציאת מצרים ובעגל ובהגמת המשכן, שדווקא אז הוא סופר אותם? ולמה דווקא משה ואהרון סופרים? והתשובה פשוטה. מניית בני ישראל לא נועדה לספק נתונים סטטיסטיים, אלא ללמד על חביבותו של כל יחיד ויחיד בבני ישראל, ובעיקר על מעלתו וחשיבותו של כל יהודי. ביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא סופר אותנו כדי ללמד שהוא לא אוהב רק את כלל האומה, אלא את כל אחד ואחד שמרכיב אותה. בחטא העגל הוא מצווה לספור אותנו כדי ללמד שהוא אוהב כל אחד ואחד מאיתנו, גם אם הוא חוטא. ובהשראת השכינה במשכן הקדוש ברוך הוא מצווה לספור אותנו כדי ללמד למה הוא אוהב כל אחד מאיתנו. למה? כי לכל יהודי יש חלק ייחודי בתורה שרק הוא יכול לגלות. כי לכל אחד מאיתנו יש חלק בעולם של הקדוש ברוך הוא שאף אחד אחר לא יכול למלא במקומו, ושלכן כל יהודי הוא עולם ומלואו. כדי ללמד שגם אם כל החלקים יתחברו, אם יהודי אחד יחסר, הפאזל לעולם לא יהיה שלם. לכן גם משה ואהרון הצטוו לספור אותנו. משה, כדי לגלות לכל אחד מאיתנו את החלק הייחודי שיש לו בתורה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, ואהרון, כדי ללמד שבעזרת ההתקרבות להשם, כל אחד יכול גם לגלות את מה שמיוחד בו. הקדוש ברוך הוא מצווה לספור אותנו כדי ללמד שאין בעולם יהודי לא חשוב, ושאין יהודי בעולם שאין לו חלק בתורת השם, וכדי שלעולם לא נחשוב שאין לקדוש ברוך הוא תועלת בנו, או שהעולם לא היה מפסיד כלום אם לא היינו כאן. לכן הקדוש ברוך הוא סופר את בני ישראל, כי כשסופרים, הופכים את הרבים להרבה יחידים. כי כשסופרים זה מלמד על החשיבות שאנחנו מעניקים לכל יחיד ויחיד. לכן בחר רבי זלמן סורוצקין זצ"ל על כל אחד ואחד מן המיליונים ולא על כולם יחד. כי מי שאוהב את השם לא יכול שלא לאהוב כל יחיד ויחיד, שהרי אם הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד, ואם אנחנו אוהבים אותו, איך לא נאהב כל אחד שהוא אוהב? אלא שכדי להגיע למדרגה כזאת, כמו של רבי זלמן סורוצקין, זכר צדיק לברכה, אנחנו צריכים להתקרב להשם כמו שהוא יתקרב. וכשנזכה להתקרב, נרגיש גם אנחנו את מעלתו של היחיד, ונרגיש אליו קרבה, כאילו הוא היה בן היחיד שלנו. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.